אבא ישנו? אבא בבית תפילה. אה, יודע, כי גם שייח מואפק לא היה בטקס שלי, אמרו לי שהוא גם בתפילה היום. לא רוצה להיפסר, אמרתי לו אין. השר פרברמן, אני מפורטל הכרמל, רק בכמה מילים. המשרד שלך היום נתן סכום נכבד למלגות. כן, אנחנו הייתי עכשיו עם שר החינוך, חילקנו 1,800,000 שקל, שבו אני נתתי 500,000 שקל משרדי. שר החינוך, גם צורת הג'וינט, הוסיף 1,300,000 שקל. זה היה מחמם את הלב לסטודנטיות וסטודנטים דרוזים וצ'רקסים והרבה מאוד סטודנטיות. גם הכרזתי שביום שלישי בישיבת הממשלה בוועדת השרים למדע וטכנולוגיה הכרזנו בפעם הראשונה שותפות של שר המדע, שר הנגב והגליל ואנוכי, שכולנו שמנו תקציבים למרכז המחקר והפיתוח הראשון לעדה הדרוזית בג'וליס. ואני אמרתי לכל התלמידים והתלמידות שהיו שם לסטודנטים, מגיע לכם בדיוק כמו לילדים שלי. מדינת ישראל נתנה לדרוזים בצבא את הכל, עוד מדרוזי רמטכ"ל, אבל לא נתנה את השוויון בתשתיות, בחינוך ובתעסוקה. מה שהיה היה, אני הולך להיאבק בתוך הממשלה כדי שהילדים הדרוזים יהיה להם בדיוק כמו הילדים היהודים. ואני מבין את הצעירים, כי חלק מהצעירים אומרים, מה? עוד פעם באים שרים. אנחנו פה הבאנו כסף, אבל אני רוצה שנאבק ביחד. אני ממש מאמין שאינשאללה נחזק את האוכלוסייה הדרוזית, ואז הצעירים יהיה להם גם את נושא הבתים, גם את נושא התעסוקה, ואני גם אציר באמצע החודש בישיבת ממשלה, אנחנו נעשה החלטות חדשות שבין השאר יהיה להם גם משמעות לאזור הזה. ברשותך, השר ברוורמן, יש לנו הרבה בעיות בזה, ואתה היית גם בנושא האדמות. ואני רוצה רגע לגעת בזה, אם יש לך משהו להתקדם. תראה, אני ישבתי גם עם שייח מואפק טריף, וגם עם סלאח פארס, יושב ראש המועצות הדרוזיות, ישבתי עם ראש הממשלה, וישבתי עם מנכ"ל. אני חושב שלפי הבנתי הגיעו פה לסידור כמעט מקסימלי, צריך לגמור את הדבר הזה. אני חושב שזה טוב, במקביל, אבל צריך לתת מיד באזור הזה פיתוח אזורי תעשייה, פיתוח התעסוקה. ועל זה אני אדבר בעוד שבועיים שלושה, אני לא רוצה להקדים את המוכל המוקדם, יש עוד דברים בקנה. יש הפתעות, עכשיו, היום עכשיו יש זמן קצת לבקר חברים גם במפלגה. בדיוק, תשמע, אני פה נמצא עם חבר כמו אח ג'וואד, אתה יודע, בשבילי, מהיום שאני גמרתי להיות נשיא אוניברסיטת בן גוריון, והחלטתי להיכנס לפוליטיקה, לעשות במדינה מה שעשיתי לאוניברסיטת בן גוריון שבניתי אותה, הראשון שקיבל אותי, ממש ג'וואד ואבא, השייח ביחד, נתנו לי את הברכה. אבא סיפר לי מהימים עם פרס, עם רבין, מכל הימים, ואנחנו, אני מאמין, אם נחזור לדרך הישנה של רבין ומה שהיה בעבר, נבנה את מפלגת העבודה מחדש. זו המטרה שלי ביחד עם חברים כמו ג'וואד. עכשיו, זה לא סוד שמפלגת העבודה רואים בך מנהיג לעתיד, ואתה רוצה להיות ראש ממשלה? תראה, אני למדתי, אני בן של נגר, הייתי בתור ילד, עובד בנגרות, ביציקות, ואני למדתי דבר אחד, בוא נעשה מה שאנחנו צריכים, ואללה יביא אותנו לאיפה שאנחנו צריכים להגיע. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. ג'וואד חלבי, חבר מרכז במפלגת העבודה. למפלגת העבודה נשארה עוד מקום? את האמת, אין ספק מצבת כרגע לא הכי טוב, לא בשחקים, אבל תשמע, אני יכול לחזור להיסטוריה קצת, לפני 4 שנים הליכוד כמעט רסק והגיע לאן שצריך להגיע. מפלגת העבודה היא חזקה, היא עתינה, היא בנתה את המדינה, ואני כולי תקווה שתחזור, אם לא להוביל את המדינה כרגע בתקופה הקרובה, אבל היא מפלגה מרכזית, אין לי ספק שהיא ברק, ואולי הסביבים, אולי מישהו אחר שיכול להחליט ברק, יכול להביא לתוצאה אחרת. מקווה שיהיה בסדר. עכשיו, בממד הזה שהשר בא מחלוקת מלגות, שהוא באמת, הפעם המשרד שלו נתן הרבה כסף לסטודנטים הדרוזים. זה כבוד. זה כבוד, וזה מראה ששר מפלגת העבודה גם דווקא ברוורמן, אני רוצה לדבר על השר ברוורמן, שהוא נתן, והייתה התקשרות איתו מרובה, ותמיד הוא מתקשר, כל שבוע-שבועיים מתקשר, מברר דברים, מתייעץ, הוא בן אדם שבא לעשות, בא לשנות, וכפי שאמר לך השר, אני רוצה שכמו שהילדים היהודים שלו יחיו באותו רמה, גם הדרוזי מגיע לנו בזכות, ואף אחד לא עשה לנו טובה, זה בזכות. הגיע הזמן שמדינת ישראל תיתן את הזכויות המלאות לעדה הדרוזית, ובלי שום טובה ובלי שום כיתורים ובלי שום משחקים בדרך. אני מאוד מודה לך, ג'וואד. אין בעד מה. שנה הבאה, ושר החינוך לחץ לי את היד, ושנה הבאה יהיה בדיוק אותו דבר כבר שני. כן. יופי. אתה יודע, השר בא עכשיו מחלוקת מלגות שהמשרד שלו נותן הרבה כסף. אנחנו שמנו היום, אנחנו שמנו 500,000 שקל. לא. שלום, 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 שלום,
מה אתה יודע, להיות אצלך בבית, אפילו שאבא מתפלל עכשיו, כי אני שברחתי שם על המלגון, אני מסתכל, כולם ישנם, שם לא שייך מואפה כנינו, אז אני שואל, מה איפה שייך מואפה? עכשיו בדרך שאני הולך לפה, סלח פרס מצלצל, אני אומר שייך מואפה בבית התפילה. אז הבנתי שגמרת שם.